אז בואו נייצא את הגז, נזהם בלי הבחנה, כי מה שטוב בשביל תשובה, טוב בשביל המדינה. רוצים שיצחק תשובה, בכבודו ובעצמו, יקבל את התואר הרשמי של ראש הממשלה. באמת, מספיק זמן אנחנו עם הפרסה הזאת של, של פקידים ורגולטורים ושרים שמשחקים אותה כאילו יש להם איזושהי השפעה. ואנחנו אומרים, עזבו אתכם, בואו תנו לנו, תנו לתשובה להנהיג, ומספיק עם העניינים האלה, מספיק עם השטויות. אנחנו היום מריצים את יצחק תשובה לקמפיין לראשות הממשלה כחלק מהרצון, כי הייתה מגמה ירוקה להעלות את כל הנושא של הגז והמונופול על הגז שיש בארץ למודעות של כולם. יצחק תשובה ידאג לייצא את הגז במהירות האפשרית עבור הרווח המקסימלי. אנחנו ניתקע עם עתיד שחור בלי ביטחון אנרגטי. הוא ידאג להעלות את המחירים מעל המחירים המופקעים שהוא כבר מוכר את הגז בהם היום. הוא ידאג לא לבנות את התשתיות שאנחנו זקוקים להם, והוא ידאג להמשיך לעשות קופה על כולנו ולהמשיך להיות ראש הממשלה בפועל, אז בואו נעשה את זה רשמי. אני מצביע כי יש פה עניין של בחירה ישירה. צריך, למה להתעסק עם מתווכים וכל מיני אנשי ביניים בכנסת? אפשר פשוט ללכת ולהצביע למי שבאמת מנהל את המדינה. האמת שאני בבחירות הקודמות לא הצבעתי, אני לא יודע, כל הפוליטיקאים, ההבטחות שלהם, אני אעשה ככה, אני אעשה ככה, נראה לי כל אחד דואג בסופו של דבר לכיסא של עצמו. פתאום אני רואה פה שתשובה רץ, והוא דואג לדבר שבאמת מעניין את כולנו, הכסף והכוח. בעיית הדיור היא באמת בעיה שהיא מאוד קשה, וכולנו מודעים למחירי הדיור הגבוהים. אז באמת, אם את יודעת, כאן במגיבת המעל, אנחנו כרגע התחלנו בפינוי של המשפחות לטובת פתרונות דיור לעשירים. לפתור את בעיית הדיור של העשירים, אין סיבה שהעשירים יתבצרו להם מחוץ לתל אביב, אנחנו רוצים שהם יהיו כאן איתנו ויעזרו לנו להנהיג מדיניות טובה יותר. התשובה, בראשות יצחק תשובה. נפטרים מהמתווכים, בוחרים בטייקונים. פתק שלי בקלפי, גזל. רק יצחק תשובה.